פטימי, הוא היה חליף פטימי, והשם שלו, הכינוי שלו יותר, חכם במעלה, הוא מרכז מסביבו אנשים, וזה היה במצרים. אתם יודעים שבמצרים יש מערב סונים, או שהיא? נכון? יפה. והוא בא כפטימי, פטימי זה שהיא. אני אסביר גם מה זה שהיא, אחר כך אני אתייחס לזה. הזכירו שזה חלק אחר באסלאם, הוא באסלאם, הוא אסלאמי, כל דבר, אבל עם סיפור אחר שונה קצת. פאטמה זו ביתו של מוחמד שהתחתן איתה עלי, ועלי הביא לה שני נכדים, ואחד מהם בקרב קרבלה נהרג, וזה היה בקרבלה בעיראק. אני חושב שגם היסוד של המריבה הפנים-אסלאמית בין קבוצת עלי השיעים לבין קבוצת הסונים שהם הרוב. סונת נבי זה הולכים בדרך הנביא, אוקיי? סונה בדרך הנביא, כן. עכשיו תשימו לב, חשוב כאן העסק. אותו חכם רבב אללה הוא בעצם יוצר לעצמו ברעיון שלו דת חדשה. דת חדשה. הוא אומר לאנשים, תראו, עכשיו זה הזמן להצטרף עם הדת הזאת, ומי שלא יצטרף, לא יוכל להצטרף אף פעם. עכשיו, מאיפה בא מושג דרוזי? האמת היא שאם אתה רוצה לכבד את הדרוזי, אל תקרא לו דרוזי. תקרא לו אל מוחדון. הם אלה שמאמינים באלוהים אחד. אל מוחדון מאמינים...